אז שלום לכולם, תודה רבה שהצטרפתם לוובינר שלנו, וובינר של אמירים הפרצה. זה הוובינר השלישי שלנו של השנה הזאת הנוכחית. ואנחנו נדבר בעצם על כמה נושאים מעניינים. אנחנו נדבר על ההשקה, אנחנו נדבר על הענן של אמירים, וגם על הענן של אפל. אני רן. אני שרון. אנחנו מאוד שמחים שהצטרפתם אלינו, ויותר שמחים שרן חזר אלינו בחופשה, בדיוק להשקה, בטיימינג מושלם, כך שנוכל לזכור את הדברים ולבחון אותם. לעבור על כל הפרטים. הכל. כל מה שהושק, על הדברים המעניינים של אמירים גם, ולא רק על הדברים של ההשקה. כולם חיכו לך. אז נתחיל קודם כל לדבר באמת, כמו שאמרנו, על ההשקה האחרונה שהייתה של אפל בספטמבר האחרון, ממש לפני שבועיים. ואנחנו נתחיל לדבר קודם כל על האייפון 15. אני חושב שזו התחלה מצוינת. כן. ככה להתחיל מהדבר הראשון שאפל תמיד מציגה לנו, מהמוצר המעניין שלהם. אז בשנה שעברה אפל באמת השיקה את האייפון 14 והאייפון 14 פלוס ופרו ופרו מקס. ובאייפון 14 פלוס אפל בא להראות לנו בעצם איזשהו טלפון שהוא גדול, והוא בא להגיע לקהל, לגעת בקהל שהוא טיפה יותר, בוא נגיד, מצומצם בתקציב, הוא רוצה להשקיע פחות על הטלפון שלו, שזה היה אחלה של פתרון. והשנה אפל גם עשתה חידוש גם לסדרה הזאת, זאת אומרת גם לאייפון 15 וגם ל-15 פלוס וגם לפרו ולפרו מקס. אז נתחיל קודם כל ב-15. אז בשנה שעברה אפל הציגה לנו את האי הדינמי, שהיא ממש בעצם צמצמה את החלק העליון של הטלפון, את הנוטש שתמיד היה תקוע לנו, ועשתה מין כזה טבעת כזאת, אפשר להגיד טבעת, אליפסה כזאת קטנה, שהייתה רק בדגמי פרו. אז השנה אפל בשעה טובה הסירה את הנוטש הזה מהאייפון 15 הרגיל גם. והוא גם כן מגיע עם אי הדינמי, שיש לו כל מיני פונקציות כאלו מעניינות, שקופץ הטיימר והשיחה. זה מאוד שימושי, אני יכול להגיד לך, מניסיון אישי, אני משתמש בזה כל הזמן. כן? אני בלי אייפון 14, אבל זה כיף לשמוע שזה הלך להם. שימושי מאוד. האי הדינמי. אז הם עכשיו הוסיפו את זה גם לאייפון 15 ו-15 פלוס, שזה אחלה של אופציה. בלי קשר לאי הדינמי, אפל גם שדרגה את המעבד. זאת אומרת שהיא הביאה לדגמי ה-15 ו-15 פלוס את אותו מעבד שהיה לנו באייפון 14 פרו ופרו מקס, שזה מעבד סופר חזק. בשעה טובה, יש שיגידו, אפל עשתה לנו את חיבור ה-Type-C האוניברסלי לאייפון 15, משהו שהמון אנשים חיכו לו. נכון. הרבה חיכו לזה, וזה היה בעצם, זה עושה סדר גם בבית, עם כל הכבלים, עם כל הדברים שיש לנו. חד משמעית. כמה מוצרים יש לנו בבית היום עם Type-C? המון. ערימות. לפי דעתי רוב המוצרים. כן. אז זה בעצם נותן לנו איזו השלמה כזאת, ופתרון נוח לטעינה, להעברת נתונים. סופר נוח, עכשיו אני כבל אחד, אני לא צריך להסתבך. זאת אומרת, יש לי כבל אחד, Type-C, אני יכול להטעין את האייפון, את האייפד, את המקבוק, הכל בעצם. עם תקן בינלאומי, בכל מקום. פצצה. מה שקצת היה לנו מוזר זה שה-Type-C באייפון 15 הוא 2.0, שזה לא ה-Type-C הכי מתקדם, יש לנו טלפונים בשוק עם Type-C קצת יותר מתקדם מזה, אבל עדיין Type-C זה Type-C, בסוף בטלפון אנחנו לא צריכים שהוא יעשה לנו איזה מהירות העברת קבצים של מחשב, זה טלפון. חוץ מה-Type-C, אפל השאירה לנו באייפון 15 60 הרץ, עדיין לא שודרגנו לחוויית מסך הפרו-מושן שיש להם גם במקים וגם באייפון בדגמי הפרו, אבל זה לא משהו קריטי לרוב המשתמשים. כפתור ההשתקה נשאר רגיל באייפון 15, ומשהו מעניין שהוא קיים אצל חברות אחרות, זה שהיום אפשר בעצם להטעין את לדוגמה האיירפודס או את האפל וואץ' דרך האייפון. זאת אומרת, אם עכשיו יש לי סוללה באייפון ואני רוצה להטעין את האיירפודס, נשאר לי ממש קצת סוללה או את האפל וואץ' שלי, אני יכול לקחת כבל Type-C ולחבר אותו, נגיד Type-C ל-C, מהאייפון לאיירפודס פרו 2 החדשות עם Type-C. זה כאילו חלק מהפיצ'רים הנוספים שיש לו פה בהחלט. בגלל ה-Type-C, שאני יכול להטעין עוד מוצרים. עוד מוצרים, כי ה-Type-C הוא דו-כיווני, גם ה-Lightning היה, אבל זה לא משנה. הוא דו-כיווני, ואני יכול ממש להטעין דברים אחרים. זה האייפון 15 ו-15 פלוס, מבחינת גודל המסך, זה אותו גודל שהיה באייפון 14 ו-14 פלוס, זה 6.1 אינץ' ו-6.7 אינץ', בהתאם לדגם. וזה בעצם כל החידושים, רוב החידושים המעניינים
שהם עשו בדגם החדש. כמובן שאייפון 15 מגיע מה-iOS 17 החדש, את זה אין מה לציין יותר מדי, אבל זה כן משהו שכדאי לדעת. מהאייפון 15 וה-15 פלוס, אנחנו נעבור בעצם ל-15 פרו ופרו מקס. אז מה אפל בעצם חידשה לנו בדגמים האלו? את החיבור Type-C של האייפון 15 הרגיל, אפל שדרגה מ-USB 2 ל-USB 3.0. זאת אומרת שהאייפון 15 פרו ופרו מקס מגיעים עם החיבור הטיפ-טיפה מהיר יותר. האייפון 15 פרו ופרו מקס היו עשויים מאלומיניום, ועכשיו אפל שדרגה בעצם את הפריים, את המסביב של המכשיר, לטיטניום. עכשיו, למה זה בעצם מעניין שזה טיטניום? תגידו, אלומיניום זה אחלה חומר, הוא לא כבד, הוא די חזק. למה אני בעצם... מה החידוש הזה בעצם? מה החידוש הזה נותן לי, כן. למה אני צריך שהטלפון שלי יהיה עשוי מטיטניום? כן. אז מה שבאמת מעניין בטיטניום, לפחות מה שאני רואה, זה המשקל. בגלל שהטיטניום זה חומר שהוא מאוד מאוד קל, ואנחנו עכשיו מדברים פה על אייפון, נגיד, ה-15 פרו מקס, טלפון גדול, 6.7 אינץ', הוא מסיבי. וכשהוא עשוי מטיטניום, הוא באמת מוריד לי בצורה משמעותית את המשקל. בטלפון הוא עדיין חזק, הוא עדיין שומר על אותו חוזק שלו לפני. זו ידיעה שהיא, לדעתי, סופר מעניינת, ובלי קשר לזה שהצבעים החדשים עם הטיטניום הם נראים. מדהים, מדהים. פשוט יושב בול הטיטניום, אבל הדגמים האלו. חשוב להגיד שזה רק בדגמי הפרו, דגמי ה-15 הם באלומיניום, לא אלומיניום פשוט, זה אלומיניום ברמה מאוד גבוהה, אבל זה אלומיניום רגיל ולא הטיטניום. חוץ מזה, באייפון 15 פרו ופרו מקס, אפל השיקה לנו את ה-A17 החדש, זה מעבד חדש, כאשר המעבדים הקודמים שהיו לנו היו בגודל של 5 ננומטר. זאת אומרת, ה-M1, ה-M2, ה-A16, הם היו ב5 ננומטר, וה-A17 קיבל שדרוג שיש שיגידו שהוא מאוד משמעותי, והוא יורד ל3 ננומטר. נותן לנו ביצועים הרבה יותר חזקים בטלפון, משהו שהוא רלוונטי למי שבאמת משתמש בעוצמות בטלפון, והוא מאוד כבד, והוא מעמיס עליו במלא אפליקציות ומלא תוכנות, אז זה כן יכול להיות לו מצוין, השדרוג הזה ל-A17. חשוב לציין, רוב המשתמשים, A16, A15, גם הקודמים, יהיו סופר חזקים, והם יהיו גם מצוינים לרוב האנשים לשימושים רגילים. חוץ מזה, אפל עשתה איזשהו שינוי בפרו מקס. הוא היה מגיע לנו תמיד ב-128, 256 חצי טרה ו-1 טרה. מבחינת גודל. מבחינת גודל האחסון. כן. והיום הפרו מקס מגיע החל מ-256 ג'יגה, ולא 128 ג'יגה. חשוב לציין את זה. במיוחד שרוב המשתמשים היום הם באמת צורכים יותר אחסון, זאת אומרת, הצריכה של האחסון היא תמיד גודלת וגודלת, אז זה כן מעניין שזה מגיע עם 256 ג'יגה. אולי זאת בעצם הסיבה, שרוב משתמשי פרו מקס פחות משתמשים ב-128, יותר 256 צפונה. כן. אז זו בעצם האמירה שאין לנו כרגע 128 בדגמים האלה. ולתת את זה מדגם הבסיס, אני חושב שזה משהו שהוא מאוד, שינוי מאוד מרענן, ככה לאופציות שאפשר לקנות את המכשיר. הפרו, חשוב לציין, עדיין החל מ-128, זאת אומרת, רק הפרו מקס קיבל את השדרוג הזה. ידיעה מעניינת נוספת, זה כפתור האקשן שיש באפל וואץ' אולטרה, שזה ממש הכפתור שאני יכול להגדיר אותו למה שאני רוצה. הוא מגיע לאייפון 15 פרו ופרו מקס, זאת אומרת שאין יותר את הכפתור השתקה שאנחנו מכירים החל מהאייפונים הישנים, נעלם. ועכשיו יש לי כפתור שהוא fully custom, אני יכול לעשות איתו מה שאני רוצה, אם אני רוצה שהוא ישתיק, אני יכול לעשות שהוא ישתיק, אם אני רוצה שהוא ישנה לי פרופילים, אני יכול לעשות שהוא ישנה לי פרופילים, ועוד המון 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 אופציות נוספות. חשוב לציין שבדיפולט הוא הלחיצה שלו מעבירה את הטלפון לסיילנט, אבל כמובן אפשר לעשות customize, כמו שאמרת, לשנות פרופילים, לעשות כל מיני פעולות אחרות, זה הגדרות במערכת הפעלה. וזה ממש בחירה של היוזר בסופו של דבר, למה שהוא רוצה ומה שטוב בשבילו. וחוץ מזה, עוד משהו ככה מרענן, זה המצלמה באייפון 15 ול-15 פרו, שקיבלה איזשהו שיפור נוסף, שזה משהו שהוא כל הזמן קורה, זאת אומרת, כל שנה אומרים לנו שהמצלמה משתפרת והיא נהיית יותר טובה. השנה הם גם העלו את הזום האופטי לכפול 5, שזה משהו שהוא מעניין. משמעותי מאוד. כן, למי שככה רוצה לצלם טיפה יותר בזום.
שזה אחלה. כמובן, כמו תמיד, האייפון 15 פרו מגיע עם מצלמות הפרו, זאת אומרת, יש לנו 3 מצלמות, אפל אומרת שזה 5 עדשות, ובאייפון 15 יש לנו 2 עדשות, זאת אומרת 2 מצלמות. כאשר חשוב לציין, שוב פעם, תמיד דגמי הפרו מגיעים מצלמה טובה יותר, זאת אומרת, אם אני בן אדם שבאמת רוצה מצלמה יותר איכותית, עדיף לי ללכת על דגמי הפרו ולא על הדגמים הרגילים. משהו נוסף, שרון, שאתה חושב שיש לנו על האייפונים? זהו, האמת דיברת בעצם על הזיכרון של הטלפון, שאין 128 פרו-מקס. רציתי להכניס קצת את עניין ה-iCloud, שדווקא ב-iCloud יש לנו שיפור בגדלים של החבילות שאנחנו יכולים לרכוש. עד היום היה לנו את ה-200 ג'יגה ו2 טרה, נכון? אז אני אישית גם עברתי את ה2 טרה, ולא היה לי לאן לשדרג, אבל מעכשיו יש. אוקיי, יש לנו 6 טרה ו12 טרה. אוקיי, שנוכל פשוט להגדיל את זה. למי שכמובן משתמש בהמון תמונות, מוזיקה או דברים כאלה שצורכים המון, והוא צריך יותר storage, אז יש לו את האפשרות לשדרג היום. מי שמשתמש בפמילי שייר, אז יכול להגדיל, כי היום אנחנו יודעים, אנחנו משפחה עם פמילי שייר, ומספיק שאחד או שניים צורכים לנו את כל הזיכרון, זהו, כבר נגמר. חנוק. נגמר המקום ב-iCloud, אז יש אפשרות לשדרג את זה. כבר היום אפשר להיכנס בהגדרות של האייפון לשדרוג החבילה ולראות את 2 האופציות הנוספות. איזה יופי. כן. אני חושב שזו ידיעה, אגב, סופר מעניינת. סופר מעניינת, כי אנשים עד היום חיפשו פתרונות אחרים, אוקיי, אבל אתה כבר ב-iCloud, ואתה מגובה שם, אז כאילו... אז למה לא לרוץ על זה? נכון. למה אני צריך עכשיו לבוא וללכת, לא יודע, למקומות אחרים, כשיש לי אייפון, יש לי מק, יש לי אייפד, יש לי את כל האקוסיסטם של אפל. נכון. אז למה לא לזרום איתה בעצם? אז עכשיו יש כבר אתם יכולים עכשיו להיכנס לאייפון ולראות את האופציות האלה מדהים. אוקיי, אז מהאייפון, מהאייקלאוד, נמשיך לאפל וואץ' 9. שכל שנה אפל בהשקה הזאת היא גם בעצם משיקה לנו אפל וואץ' חדש, סליחה. והשנה היא בעצם הביאה לנו שדרוגים מינוריים לאפל וואץ' 9, לא איזשהו שדרוג מאוד משמעותי וגדול. יש לנו בעצם 2 שדרוגים עיקריים, שזה הדאבל טאפ, שמגיע גם לאפל וואץ' 9 וגם לאפל וואץ' אולטרה חדש, שהם ממש בגסטרים של האצבעות, אני יכול להפעיל כל מיני דברים באפל וואץ'. זאת אומרת, אם אני עכשיו רוצה לענות לשיחה, אם אני רוצה להפעיל איזה משהו, להפסיק את המוזיקה, אני יכול לעשות איזה לחיצה כזאת עם האצבעות, ממש פעולה כזאת, וזה מזהה את האצבעות שלי והוא יודע להגיב לפי זה, אני לא צריך... נכון, אתה באמצע עכשיו איזה אימון כושר או משהו, רוצה לעצור את הטיימר או משהו כזה, אז בדאבל טאפ אתה יכול פשוט לעשות את זה. שזה ממש קל. אחלה של גסטר. אני לא תלוי ביד השנייה. אני פשוט עושה ככה ונגמר הסיפור. נכון. וגם מסך בהיר יותר שמגיע לניטים גבוהים יותר, שזה במדינה חמה כמו שלנו, יש שמש. נראה לי 8 חודשים בשנה אנחנו עם שמש קופחת, אז זה יכול להיות מעולה. מתבקש. שהמסך יהיה בהיר יותר. אתה יוצא מהמשרד החוצה לארוחת צהריים, אתה מסתנבר מהשמש. כן, עכשיו נסתנבר גם מהאפל וואץ'. וחוץ מזה גם האפל וואץ' אולטרה 2 החדש, דגם שראינו בשנה שעברה. הדגם היותר רציני של אפל לאנשים שהם יותר ספורטאים, יותר אקסטרימיסטים. זהו, מה שרציתי לשאול אותך, אני כלקוח, אוקיי, אני ממש מתלבט בין השעון הרגיל לאולטרה, ובאמת אני לא יודע מה יהיה נכון לי לקחת. אז זה רק לספורטאים? זה רק... בסוף אפל, מה שהיא אומרת ומה שהיא מכוונת את השעונים, היא מכוונת לקהל הרגיל, בואי נגיד ככה, שעושה ריצה, חובבן. אני עכשיו, בואי נגיד, אני שוחה חובבן, אני רץ חובבן. אפל וואץ' 9 רגיל יכול להיות לי מעולה ויש לו אחלה פונקציות והוא יעבוד לי במשך יום שלם. אבל אם אני יותר אקסטרימיסט, אני יותר מקצועי בתחום, זאת אומרת, אני יותר בן אדם שעושה טריאטלונים, יותר רוצה לעשות איירון מן, ממש אני גולש, אני עושה ספורט שהוא הרבה יותר אקסטרים, שם האפל וואץ' אולטרה נכנס לתמונה, גם כי הוא עשוי מטיטניום כמו האייפון 15 פרו, שזה חומר הרבה יותר חזק ויותר קל, וגם כי יש לי שם הרבה יותר פונקציות, יש לי שם את ה-SOS, שאם אני פתאום נקלע למצב חירום אני יכול להפעיל אותו, הוא מחזיק לי יותר זמן, זאת אומרת, אם אני עכשיו עושה ממש פעילות ארוכה של כמה ספורט אחד על השני, קלאסי איירון מן, אז אני ממש אחד אחרי השני, הוא פשוט זורם, אני לא צריך להטעין אותו, לא צריך כלום, הוא מריץ לי הכל, יש לו GPS מדויק, זאת
זאת אומרת, אני... הוא גם עמיד יותר. הוא עמיד הרבה יותר, גם מבחינת... נפילות או משהו כזה. חד משמעית. חד משמעית. אוקיי. ההמלצה שאני אומר, כמו שאני תמיד אומר גם במקים בין הפרו לאר, אני בן אדם שהוא יותר מקצוען, אני צריך יותר ביצועים מהמכשיר שלי, בין אם זה אפל וואץ', בין אם זה אייפון, בין אם זה מקבוק, אז אני אקח את הדגם החזק יותר. אם יותר חובבן, ולא יודע שיש לו שימושים יותר סטנדרטיים, האפל וואץ' 9 יהיה לי מעולה. אבל עדיין אנשים קונים את האפל וואץ' אולטרה כאיזשהו סמל סטטוס כזה. סמל סטטוס, כן. קלאסי. אוקיי. אז חוץ מזה בעצם, אפל הביא לנו 3 חידושים מעניינים לאפל וואץ' אולטרה החדש, שזה מעבד חזק יותר, ב-60%, S9, דאבל טאפ, כמו שיש באפל וואץ' הרגיל, ומסך בהיר יותר עד 3,000 ניטים, שזה המון, 3,000 ניטים זה המון, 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 הדגם הקודם היה 2,000 ניטים בפיק שלו, עכשיו זה 3,000, זה סופר משמעותי, ממש. מסך בהיר בטירוף, ואחלה של דבר למי שכל הזמן משתמן ובחוץ, וזה מעולה. חוץ מזה, אפל אמרה משהו שהוא, אני חושב שהוא ממש נוגע לכולנו בהשקה האחרונה, והיא תמיד נוגעת לנו בנושא הזה, וזה האנרגיה הירוקה. כשאפל אומרת שעד שנת 2030, מא' עד ת', היא תהיה תלויה באנרגיה, בקלין אנרגי בלבד. ידיעה שהיא סופר מעניינת, כי ככה אנחנו באמת לא תלויים יותר במקור אנרגיה שהוא מזהם את הסביבה שלנו, וגם אפל, שזו החברה עם השווי הגבוה ביותר בעולם, עוברת לאנרגיה ירוקה, והראשונה, החלוצה מהחברות הגדולות, אני מאמין שתעשה את זה, סופר מעניין. זו הייתה השקה, שנגענו ברוב הנקודות ככה המשמעותיות והמעניינות. כמובן, אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לכתוב אלינו, ליצור איתנו קשר, בוואטסאפ, בטלפון, במייל, בכל מקום אפשרי שאנחנו זמינים. אני חושב שנגענו בכל הדברים. בכל הדברים, כן. מתי אגב אנחנו יודעים שהמוצרים האלו כבר אפשר לרכוש? זהו, בגדול, ב1.10, אוקיי? אפשר להתחיל לרכוש את המוצרים, רק שעדיין אין צפי הגעה. אוקיי, אנחנו לא יודעים מתי המוצרים כרגע הגיעו, אבל אפשר באמת לעשות את הרכישה כבר ב1.10, ואנחנו מחכים לזה. כן, כי כל שנה אפל מטפטפת אחרת במוצרים, אז לא יודעים בדיוק כמה יגיעו ומתי. נכון. מחכים בסבלנות. מחכה בסבלנות. הכי חשוב, כן. חוץ מזה אמרנו שאנחנו נדבר גם על הענן של אמירים. כן, אז אנחנו באמירים השקנו בעצם Cloud Services, בעצם שירותי ענן, שיכול בעצם לתת שירות גם ללקוחות עסקיים, גם ללקוחות פרטיים. שירותי ענן, כמו שאתם מכירים, הפופולריים שיש היום בשוק, כמו אמזון, אז'ור, גוגל קלאוד, אז גם אנחנו מספקים היום שירותי ענן. מה שבעצם מיוחד אצלנו בשירותי ענן שאנחנו מספקים, זה שיש לנו דאטה סנטרים גם בארץ וגם בחו"ל. אוקיי? יש ממש כמעט בכל מקום בגלובוס דאטה סנטרים. איזה יופי. שזה חשוב לכל מיני לקוחות שיש להם סניפים גלובליים, או שהם רוצים שהמהירות תהיה גבוהה יותר במקומות מסוימים, או שעובדים פה לוקלית בארץ, ורוצים שהדאטה סנטר יהיה פה בארץ. יש 5 דאטה סנטרים בארץ, וכמובן ב-Cloud Services אנחנו נותנים המון אופציות, אם זה להרים מכונות, סרברים, מכל מערכות ההפעלה, Windows, Linux, Ubuntu וכו'. איזה יופי. אפשר להרים שם סרוויסים נוספים, כמו קוברנטיס, קונטיינרים וכו'. יש גם פתרון של אבטחת מידע. אוקיי? אתה ממש יכול להגדיר שם פורטיגייט ו-VPN, SSL, את כל מערכת ההגנה תחת בעצם ה-Cloud, השרתים שאתם מרים שם. וזה כמובן היום הכי קלאסי. אוקיי? לקוחות לא מחזיקים היום כבר שרתים במשרדים. הכל עובר לענן. הכל עובר לענן. יש היום עניין של תמחור, אז אנחנו by far יכולים לתת תמחור הרבה יותר טוב בכל מיני שירותים כאלה ואחרים. בנוסף, יש עוד שירותים נוספים, כמו גיבוי 14 ימים אחורה, אוקיי? חלילה קרה והשרת נפל, או הייתה איזה טעות או משהו כזה, אנחנו יכולים לחזור 14 ימים אחורה לגיבוי שאנחנו בעצם עושים כל יום. איזה יופי. אוקיי? שזה מעולה. ומשהו בנוסף לעניין של התמחור, אצלנו זה מחיר פיקס, אוקיי? אתה מקבל, לדוגמה, אתה צריך שרת לינוקס, בתצורה כזאת או אחרת, 2 מעבדים, זיכרון כזה וכזה, אתה מקבל סכום שהוא קבוע, אוקיי? כולל התעבורה, כולל הכל. אלא אם כן אתה בא באמצע החודש ומשדרג את השרת, אז התמחור משתנה. אבל כל עוד לא שינית,
כל עוד השתמשת שמרת בתעבורה, אותם נתונים. המחיר לא משתנה. אתה יודע שאתה משלם את ה-X כסף כל חודש על השרת הזה, זה מה שאתה משלם, אין הפתעות, אין הצגות. אוקיי? אוקיי. אז בעצם זה יתרון מאוד חשוב. מי שמכיר עננים אחרים, העניין של המחיר פיקס הוא מאוד מאוד קריטי. ורציתי לשאול, מי הקהל יעד בעצם של הענן הזה? זאת אומרת, מי בסוף הרוכש בקצה? אז זהו, אז ספקטרום מאוד מאוד רחב. זה יכול להיות חברות אנטרפרייז גדולות. אוקיי. גם בתוך חברות אנטרפרייז יש לפעמים מחלקות שעושות איזה POC, או בוחנות איזה משהו חדש, ורוצים, רגע, אני צריך איזה 2-3 שרתים להרים בקלאוד, פתרון מעולה. small business, מערכות ERP, CRM שיושבות בחברה. אפשר להריץ אותם על הענן בעצם. על הענן, התמיכה, מאוד חשוב, 24/7, בשפה העברית. יש לך בעיה, גם בסופי שבוע, גם באמצע הלילה, 24/7 תמיכה. בסוף זה הכי חשוב, שיהיה לי את הבן נכון. אדם בצד השני לדבר איתו. נפל לשרת, אני לא מצליח להגיע לשרת, יש איזו תקלה, יש אנשי DevOps, יש כל מיני טירים, אוקיי? כל מיני רמות בעצם של התמחות, של צוות 24/7 שנותן את התמיכה הזאת, וזה מאוד חשוב. כן. אתה לא צריך להחזיק איש נוסף כדי לתחזק את השרתים האלה. אז אמרנו, Enterprise, Small Business, עסקים קטנים, ואפילו סטודנטים, לקוח פרטי. אוקיי, אתה עכשיו לומד מדעי המחשב, לומד DevOps, לומד זה, אתה צריך איזה שרת להתנסות בו, להרים את הסרוויסים, לעשות טסטים, לעשות CI/CD או כל זה, יש לך את הפתרון הזה שם, הוא פתרון, כמו שאמרתי, מחיר פיקס, אין הפתעות, מחירים גם משתלמים, וכמובן דאטה סנטרים שנמצאים בכל העולם, שזה מדהים. גם יתרון משמעותי. אני חושב שכדאי לשים בסרטון למטה את הקישור בסוף אנחנו נשים. לקלאוד. אנחנו נשים. אוקיי, אני חושב שעברנו על כל הנושאים באמת. גם על ההשקה, גם על הענן של אפל, וגם על הענן שלנו, שנשמע סופר מעניין. ותודה רבה לכל מי שהצטרף אלינו, לוובינר השלישי השנה. אנחנו שמחים תמיד להעביר ולתת מידע ולשתף, ונראה אתכם גם בפעם הבאה. תודה רבה לכם. שיהיה אחלה של שבוע לכולם. ביי.